רום עושה חשבון. חיבור מספרים עד 10. מאת ריקי זקן. הנה רום, תגיד שלום. שלום. רום בן 5, הוא כבר ילד גדול. לחשב מספרים, הוא כבר יכול. טוב. נכון, כבר יכול וגם טוב. כמה זה? 1 ועוד 1? 2. נכון. כמה זה? 2 ועוד 2? 4. נכון. כמה זה? 3 ועוד 3? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, נכון. ורום, כמה זה 4 ועוד 4? 8. טוב מאוד. 5 ועוד 5? 10. מצוין. וכמה זה? 1 ועוד 3. 4. נכון. כל פעם אני רואה פה. וארבע ועוד 1? 5. בלי שאני רואה כל פעם כאן, זה אומר שזה 5. נכון, זה 5. רום בן 5. הוא כבר ילד גדול. לחשב מספרים, הוא כבר יכול. לא. כבר יודע. כבר יודע. בוא נראה אותך סופר. זה 0. אני יודע, אני יודע. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אין פה את ה-10, אבל יש עם 1 ו-0 יוצא לנו 10. כאילו עשיתי שיש כאן 10 בכאילו. בא לי עוד סיפור שנקליט. ביי ביי.